מישהו רוצה לברך את התלמיד החדש? מישהו אחר חוץ מאופק? הוא חייב להיות איתנו. טוב אופק, מהר ושלא עלה לך מרוקו, אה? אוקיי, אז האינטואיציה של הפיזיקה והפילוסופיה האירופאית. ברוכים הבאים לכיתת חינוך לבריאות וקיימות. הגעת בדיוק בזמן. ביום שישי אנחנו עושים מכירה של פירות העונה. מי רוצה להביא מגע של אנונה חתוכה? מישהו רוצה להביא מגע של אנונה חתוכה? אני אביא שוקו ולחמניה. אני מביא המוריה. אמרנו פיצה, ומי זאת אנונה חתוכה? תקשרי, אל תגידי לה שהיא מאחרת. זה פשוט גועל נפש. מי דיבר? שיעמוד. למה אתה בלי תלבושת? עוף החוצה. שב ושתוק. תעמוד על הכיסא. שב. דורית, אני יכול לאכול? קודם שב ואז תעמוד שוב. תעמוד שוב על הכיסא. על הכיסא. אני יכול לאכול עכשיו? כן כפרה, אבל שלא יראה לך לירכיים. הלאה דורית. מה קרה לכם? תשאלו גם את אפי שלי איך אני משגעת אותו, לא רק אתכם. תרגיעו. למה אתם רגליים על השולחן? מי שהבין אותי שיעמוד. אז אני רואה יש הרבה חמצן היום בבית ספר, אה? שבו בשקט. בכיתת חינוך לבריאות וקיימות. יש לנו ימי ספורט בהם אנחנו הולכים להליכות ביחד. אוי, זה גם מזכיר לי שתומאס וקאי תמיד יוצאים להליכות, זה פשוט נהדר. בקיצור, יש לנו ימי ספורט משותפים בהם אנחנו מדברים על הגוף ועל אלכוהול, וכמובן שגם היינו בצעדת הבנים. וסיגריות. אנחנו לא כיתת חינוך לבריאות גלי, זה מה שהשאלתם צא. בימי הספורט אנחנו יושבים בפארק ואוכלים עוגה. כן, וסיור למפעל שוקולד לא נחשב סיור בריאות. במכירה מכרנו שוקו ולחמניה. הפעם האחרונה שלי וניב זזו הייתה בכיתה ז', היה כבר יש קורי עכביש. ביום הולדת שלך הלכנו לפארק, אכלנו עוגה ופיצה. ושתינו נסטי אפרסק. אף אחד לא יודע איפה זה שריר התאומים. מה? איפה תמים? אני נראית בסדר? קומו. תעיפו את הכיסאות אחורה. מהר, אני רותחת. תעיפו את זה כבר, הנה אלפינה. איי. יאללה, עצמם!